אין כמו ריח של פיצה שזה אתה יצא מהתנור. כשעברתי לאורח חיים טבעוני, לשנייה לא חשבתי לוותר על התענוג הזה. אני מתחילה להכין עכשיו את הפיצה הטבעונית, פיצה מרגריטה. אני מכניסה לקערת מיקסר עם בבלישה, שמרים, מים בושרים וסוכר, כפית בערך. לפני שאני אתחיל להפעיל את המיקסר, אני ארבב את זה עם מטרפה, כי אני בעצם רוצה להרטיב את השמרים ושיתחילו כבר להיפתח ולעבוד. אני מוסיפה בערך 4 כפות של שמן זית ומוסיפה 0.5 קילו של קמח לבן. את המלח אני מוסיפה קצת יותר מאוחר. אני מתחילה ללוש את הבצק, קודם כל במהירות נמוכה, אני לא רוצה להעיף על עצמי את כל הקמח. הבצק שלי מוכן, אני תמיד אוהבת ללוש אותו עוד קצת ידנית בשביל לתת לו את הצורה של הכדור. עכשיו הבצק צריך להיכנס להתפחה, אז בשביל זה אני לוקחת קערה. אני מתיזה עליה קצת שמן, ממש שכבה דקה, כי אני רוצה לשלוט בכמות השמן, אין צורך באמת להוסיף עוד שומניות לבצק. אני מכניסה את הבצק לקערה, אני מכסה עם ניילון נצמד. אני מטפיחה את הבצק במקום חמים שאין בו רוח, או עד שהבצק מכפיל את נפחו. ובינתיים אני מכינה מוצרלה טבעונית. מוצרלה טבעונית מבוססת על חומר גלם נפלא שנקרא קשיו. לקחתי 1/4 כוס של אגוזי קשיו, לא כלולים, והשריתי במים לפחות למשך 4 שעות. סיננתי היטב ואני מעבירה את זה לקערה של בלנדר חזק. מאוד חשוב בתהליך הזה להשתמש בבלנדר חזק בשביל שתהיה לנו תערובת חלקה ואחידה בלי גושים. אני מוסיפה כוס מים חמים, בערך כפית מיץ לימון, כפית שמרי בירה, זה משהו שייתן לרוטף שלנו גם איזשהו טעם גבינתי. אני מוסיפה גם שאין שום קצוצה. אני אוסיף גם כפית של שמן זית. אני אוסיף עוד מרכיב שבלעדיו הגבינה לא תהיה מספיק סמיכה, וזה קורנפלור, 20 גרם. ומפעילה. אפשר לעשות את זה בפולסים, וזה מוכן. ואפשר לראות שהתקבלה איזושהי תערובת חלקה ונוזלית. אני הולכת עכשיו לבשל את זה. אני יוצקת את הבלילה הזו לסיר. ואני מתחילה לבשל על עוצמה בינונית. ואני מקפידה כל הזמן להרבב, כי אני לא רוצה שמשהו ידבק לי לתחתית של הסיר. איך אני יודעת שהמוצרלה שלי מוכנה לשימוש? לפי המרקם שלה. היא נהיית במרקם סמיך וקרמי כמו גבינה מותכת. הריח שלה נהדר והטעם שלה נהדר ממש לא פחות. עברה שעה והבצק שלי תפח. מעבירה את כל הבצק על משטח עבודה. מקמחת טיפה מלמעלה. ולשה כדי להוציא בועות אוויר. בדרך כלל אחרי שהבצק תופח, יש בו המון המון אוויר. אפשר תמיד להכין פיצה גדולה ומשפחתית. אני מעדיפה את הפיצות שלי קצת יותר קטנות ואישיות, לכן אני אקח את הבצק הזה ואני אחתוך אותו לכמה חלקים, נגיד ל3. ועכשיו אני פותחת אותו או בעזרת ידיים או בעזרת מערוך. לעיגול בקוטר שנראה לי ומוצא חן בעיניי. עכשיו אני לוקחת תבנית אפייה, אני מעבירה את העיגול שלי, אני לוקחת רוטב עגבניות שהכנתי מראש, פשוט לקחתי עגבניות מרוסקות, הוספתי מלח, פלפל, קצת אורגן יבש, ויצא לנו רוטב ממש ארומטי, מטורף, ואני שמה 2 כפות, ובתנועות סיבוביות דוחפת את זה לשוליים. לא מגיעה עד הסוף בשביל שאחר כך ייווצר לי את הקרום הקרנצ'י הזה המטורף, שיש אנשים שמשום מה לא אוכלים אותו, אני מסוגלת לאכול רק אותו. הטעמים העיקריים שלי זה עגבניות, בזיליקום ומוצרלה טבעונית. אני אתחיל מעגבניות שרי. אני אוסיף גם קצת עגבניות שרי צהובות, שיהיה לי נעים ויפה בעין. אפשר תמיד לשדרג ולהוסיף גם קצת פטריות. אני מסדרת גם אותם.
אני מוסיפה את המוצרלה. עכשיו שימו לב שבניגוד לגרסה קלאסית, כשאת הגבינה מוסיפים עוד מתחת לטופינגס, אני עושה את זה בסגנון של בייבי מוצרלה, כלומר אני לוקחת כף של התערובת ומניחה את זה במעין גושים כאלה או מעין קנלים בכמה מקומות על הפיצה. אני משתמשת בבזיליקום בשביל לסיים עם המראה החיצוני של הפיצה. זה גם ייתן לי ארומה נהדרת, ואני אוהבת את הטעם של הבזיליקום על הפיצה שלי. התנור שלי מגיע למקסימום של 280 מעלות, ויש לו גם תוכנית מיוחדת לפיצה, וכנראה שהפיצה שלי תהיה מוכנה ממש אחרי 10-12 דקות גג.